אני מקדיש את החיים שלי לבעלי החיים, 24/7. אנחנו מתראיינים בסלון הקודם שלי, פה הייתה ספה. עכשיו אני גם במחולה פה בחוץ. יש לנו פה שחפים, הגיעו עם הרעלת בוטוליזם, שחף אוכל הרבה מאוד זבל ומגיע למצבים האלה, יש לנו שניים כאלה. יש לנו פה שחרור שפרק את רגל ימין, הוא יהיה בלי כף רגל כנראה. כאן יש לנו קיפוד עם תולעי ריאות, זה גוזל של יונה, לידו גוזל של תוצלת שממש הגיע לפני רגע. כאן יש לנו להקת תנים, חמישה שהגיעו כגורים קטנטנים, כל אחד ממקום אחר, ופה הם לומדים להתנהג כלהקה. ובעתיד הקרוב, אז כל הצעירים ישתחררו. עמותת למען חיות הבר זה עמותה התנדבותית להצלת חיות בר. מרפאה, מרכז שיקום. אנחנו יוצאים לחילוץ גם של חלק מחיות הבר. מטפלים, משקמים, ומפה משחררים לטבע. איך מגיעים אלינו בעלי חיים? זה בדרך כלל מהאזרחים, תושבים שמצאו בעל חיים ואו מכירים אותנו, או דרך הרשתות החברתיות, או דרך הרשויות, פקחים של רשות הטבע והגנים, פקחים של עיריות. אנחנו מדברים רק בחיות בר. ציפורים למיניהם, קיפודים, תנים, שואלים, דורבנים, צבעים. חיות בר תמיד היו אהבה שלי. זה התחיל בתור ילד עם חרקים, עבר לנחשים, המשיך לעופות וגדל. הייתי קצת בחול וחזרתי לארץ לפני 12 שנה, וראיתי שהמצב של חיות הבר, כשמצאת חיית בר פצועה, הוא לא כל כך טוב. יש לנו בית חולים לחיות בר בארץ, שזה כבר דבר מצוין, שלא בכל מקום יש. אבל בית החולים מטפל אך ורק בחיות בר מוגנות, שלא מופיעות בשום רשימה שחורה, והם יקבלו טיפול וישוחררו, וגם בבית החולים מוגבל בכמות בעלי החיים שיכול להכניס אליו. יתר חיות הבר לא יקבלו טיפול, ודווקא חיות הבר שלא יקבלו טיפול, זה רוב חיות הבר שאתה בתור תושב תל אביב נגיד תמצא, שזה יונה, שזה מגלן, שזה ענפה, שזה מיין הדרור. זה התחיל לנסות לעזור פה ושם לאלה שמגיעים אליי, ופתחתי פייסבוק, אנשים שלא הכירו אותי התחילו לשלוח בעלי חיים. כשזה נהיה מסודר חוקית עם הרשות הטבע והגנים והתחלנו לעבוד בשיתוף פעולה עם בית החולים, אז התחלנו לקבל בעצם בעלי חיים מהרשויות ומהמדינה. כמות בעלי חיים שמגיעה לפה היא אדירה. זה כבר נהיה עמותה גדולה, זה כבר נהיה מרפאה, מרכז שיקום גדול. מגיעים לפה בעלי חיים מרמת הגולן, מאילת, מכל מקום. כל חיית בר שמופיעה ברשימה שחורה כלשהי לא תטופל לבית החולים, תאלץ להגיע לפה. מה זה רשימה שחורה? מין פולש, מין מזיק, מין מתפרץ, מזיק חקלאות, מזיק תברואתית, לא חסר רשימות שחורות. החיות האלה, חיות בר, גדול בטבע. לא עדיף הטבע לנוספת שלו? המשותף לכל בעלי החיים האלה זה בעלי חיים שנפצעו או ישירות על ידי מעשה אדם או בעקיפין על ידי משהו שעשה האדם. הצבי שהסתבך בגדר ונפצע זה גדר שבני האדם יצרו. הדורבן שנדרס, נדרס על ידי בן אדם. הטן שהורעל, הורעל על ידי בני אדם. אז אני בעצם מנסה לתקן דברים שאנחנו עושים. עכשיו, שלא תבין לא נכון, אני לא איזה מלאך, אנחנו עושים פה עמתות. יש לנו פה צוות מאוד מאוד גדול שמכיר את הנהלים, בעל חיים שאפשר לטפל בו יחזור לטבע, בעל חיים שאי אפשר לטפל בו יומת. היא הגיעה אלינו אתמול בערב וצולמה היום בבוקר. אמנם יש ביצים בבטן, אבל שימו לב לחלק הזה, זה הדבר הרע. כמו שחשדתי, יש שבר ברור בעמוד השדרה. זה אומר שהרגליים האחוריות לא יתפקדו יותר. אני לא חושב גם שהביב יתפקד, זה אומר היא לא תוכל גם לעשות צועה. ובמקרה כזה זה עובר להמתת חסד. זה קורה לא מעט. לצערי הרב, הרבה. אני לא וטרינר. גם אתה מבין בטיפול של החיות. אז בוא נגיד שאתה עובד בבית חולים ואתה אח בבית חולים. אתה רואה את אותם טיפולים כל הזמן, אתה לא תלמד. אתה תלמד, כי אני 6 שנים נמצא בתוך מרפאה שכל הזמן נותנת תרופות על אותם מקרים. אנחנו מזהים את המחלות, מגיעים, לפי עונות מגיעות הרעלות של בוטוליזם או דברים מהסוג הזה. אנחנו יודעים, זה טיפולים שחוזרים על עצמם. מתי רק וטרינר חייב להיות? ברגע שמדובר בניתוחים. למה לא לעשות את זה? עזוב אותך לשבת עכשיו על כיסא 7 שנים, סטאז'ים, עניינים. אני אזקן מדי בשביל לפתוח את העמותה אחר כך. חסידות וענפה אפורה, חסידה אחת במצב טוב שתוכל לחזור לטבע, ולצערי השנייה הרגל שלה רוסקה לחלוטין. כל ציפור שמגיעה נרשמת, ככה שגם מי שהביאה אותה יכול לשאול אותנו מה שלומה במצבה. 1941 יונים, 565
צוצלות, 88 שחרורים. קיפודים זה רשימה אחרת בכלל, וואו. רגע, יש בעלי חיים ויש קיפודים. וואו. בגלל שקיפודים זה כל כך הרבה, ברוכים הבאים לקיפודיה. אחוזי ההצלחה שלנו הם 82-84 אחוז. טיפלנו ב-2020 ב-970 קיפודים, 976 קיפודים. יש לנו כמה חדרי קיפודים? קיפוד סקאביאס. מלא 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 סקאביאס. זה מחלה שנפוצה בגלל שקיפוד בטבעו הוא בעל חיים יחידאי שלא אמור לפגוש קיפודים אחרים, אלא אם כן בעונת הרבייה לזמן קצר. ובעקבות הכנות האכלה המסודרות, הם נפגשים והם מגיעים לאותה נקודה בצלחת של תחנת האכלה. זה בעצם מרבט של חרקים, חיידקים, טפילים, כל מי שאוכל משם יכול להידבק. קיפודים אוכלים באותו מקום, זה נדבקים. לבנית, מגלנים, ענפות בקר, חסידה לבנה וענפה שחורה. הצבים האלה הובאו אלינו, נמצאו בגג של דירה. אחד הצבים התייבש לגמרי ומת, הצבים האחרים חולצו בזמן. נתחיל לעבור בדיקה וטרינרית. זה בשנה. אנחנו נלך על 2020, קיבלנו 7,076, אבל זה לא מתחלק שווה בשווה כל השנה. בעונת הרבייה, באביב בעצם, אנחנו מקבלים 70% מבעלי החיים, וה-30 האחרים רצים על כל השנה. אנחנו עם 50-60 מתנדבים, ועדיין המקום פה בסכנת קריסה מתמדת. ההוצאות שלנו חודשיות בעונת הרבייה, באביב, מגיעות ל-70,000 שקל, בעונות אחרות זה 50. המחירים הם נורא נורא גבוהים של האוכל. דגים, אנחנו מקבלים בתרומה מבריכות הדגים. בצפון, את האפרוחים אנחנו מקבלים מהלולים. חרקים, אני גם מגדל וגם קונה. עכברים, שזה אחד המשאבים היקרים ביותר, זה 5.5 שקל לעכבר, ואנחנו קונים אלפים. תחשוב שכל בז אוכל 3 עכברים ביום. ובעונה האחרונה, עונת הרביעייה האחרונה, היה לנו 68 בזים. אני מקבל מזכורת מהעמותה, לא מזכורת גבוהה, היא מספיקה לי למה שאני צריך, אני גם חי פה ולא יוצא יותר מדי, ככה שאני מסתפק במה שיש. הכל פה תרומות. אפס כסף מגיע מהמדינה, הכל פה מהציבור. אני מאמין שהמדינה היום אחד תתחיל לתמוך בנו. כרגע, קודם כל נטפל בבעלי החיים. אין לי חופשים פרט לימי הולדת שהבת זוג מכריחה אותי לצאת ביום הולדת שלה וביום הולדת שלי. לצאת מגבולות המדינה לא, אבל כל פעם שנוסעים להביא דגים מהצפון, זה טיול. יוצאים לחילוצים ברמת הגולן או חילוצים בנגב, זה טיול. אז אתם רואים את המדינה. רואים את המדינה.